אבל אולי זה המצב כבר כרגע. את רוצה... אבל אולי זה המצב כבר כרגע, זה מה שאני מנסה לשאול אותך. אתם יודעים מה היא רוצה? כן. מה היא רוצה? לדעת שהיא הבוחרת והיא לא מאמינה... לא, זה לא מה שהיא רוצה. לא, היא לא מאמינה בדברים. היא חושבת שהיא מאמינה בדברים, בחוויה שלה כרגע, והיא רוצה שכל הדברים שהיא עושה זה לא מתוך אמונה. הם יהיו מתוך בחירה חופשית, מה שזה כרגע אולי. איך היא רוצה? היא רוצה להשתחרר מהאמונה, איך משתחררים מהאמונה? אולי כרגע זה כבר המצב, אולי כרגע את כבר במצב שאת רוצה להיות בו. תגידי, אבל אני לא מרגישה את זה. אולי גם שאת לא מרגישה את זה, זה בגלל שאת רוצה לא להרגיש את זה. מה את רוצה? מה אתך? מה את רוצה? אני אומר לך, כי אני מרגישה שלא. עוד פעם, אני אחזור את זה. כן, תחזור אליה. אני רוצה שהחיים שלי היום לא יתבססו על סמך... על סמך אמונות. זה מה שאת רוצה? כן. יפה, אולי זה המצב. תראי לעצמך שאת באה הביתה, ואת מגישה לבעליך אוכל, ואת רואה אותו לא אוכל. את אומרת לו, למה אתה לא אוכל? רק תקשיב, אנחנו צריכים לדבר. מה אתה רוצה? תקשיב, כשאני מגיע הביתה, צריכה להכין לי אוכל. את אומרת לו, בסדר, הנה הכנתי לך אוכל. אני אומר לך, לא מבין מה את מדברת, אני לא יודע, את מטעטעת בי. תקשיב, אל תעבדי עליי, כשאני מגיע הביתה, תכיני לי אוכל. והנה האוכל פה. אומר לו, אתה בטוח שלא הכנתי לך אוכל? אולי האוכל מול העיניים שלך? אבל הוא אומר לך, לא, אל תעבדי עליי, אל תעבדי עליי, לא נכון, אל תטעטעי בי, את צריכה להכין לי אוכל. אבל אולי זה המצב שלך, אולי זה המצב שלך. את אומרת, אני רוצה לדעת שהכל מבוסס, לדעת שהכל נובע מבחירה חופשית שלי, ולא לפעול מתוך אמונות. אבל אולי זה מה שקורה עכשיו כבר, כאילו, לפי מה את פועלת, לא לפי בחירה חופשית. אולי לא. אולי, אז למה את אומרת זה מה שאת רוצה? תבדקי מה המצב. את יכולה לתת לי דוגמה למשהו אחד שאת עושה מתוך אמונה ולא מתוך בחירה? אחד. כן. מה הדוגמה? מהשם. באמת? למה את מהשם בגלל אמונה? נראה לי שכן. זה נראה לי שכן. אני מהשם בגלל אמונה, כן. מה את מאמינה? מאמינה שסיגרות יעשו לי טוב. אוקיי, ואת לא בוחרת להשם? ולא מה? והיית רוצה להשם מתוך בחירה? כן. אוקיי. את מאמינה שהסיגרות עשו לך טוב? כן. את חייבת להאמין שהסיגרות עשו לך טוב? לא, אני לא חייבת להאמין. אז למה את מאמינה? כי זה מה שאת רוצה, נכון? נכון? נכון. אז למה את משנת? כי זה מה שאת רוצה, לא? מישהו בחרך אותך לשן סיגריה? לא, את בוחרת, את רוצה. נו, אז מה הבעיה? את עושה כל מיני בחירה. אז בעצם מה שאתה רוצה להגיד לי, שאני בעצם תמיד בחרתי, אף פעם זה לא היה מבוסס על אמונה? לא, לא בחרתי, בוחרת. מה? בוחרת. לא בחרתי. שתמיד אני בוחרת? כן. לא באמת רוצה להגיד לך את זה, אני רוצה להגיד לך שתקחי את האופציה הזאת ותבדקי אולי נכונה. וגם אני בוחרת להאמין, מה שאמרתי בהתחלה, כאילו אני בוחרת להאמין... שאת לא בוחרת. שאני לא בוחרת. כן. עכשיו, איזה היגיון יכול להיות שאת תרצי לבחור לחשוב שאת לא בוחרת? מסירה אחרת. מה? מסירה אחרת. לא, אבל למה? בוא נגיד שהיא אלוהים. נניח שהיא אלוהים, היא בוחרת הכל. איזה היגיון יכול להיות לאלוהים? איזה היגיון יכול להיות? לא מוכלל. בוא ניתן איזה רעיון. איזה היגיון יכול להיות למישהו שבוחר הכל, להגיד אני לא בוחר הכל. לשכנע את עצמו שהוא לא בוחר הכל. איזה היגיון יכול להיות? לעשות חיים מעניינים. קריות. שיהיה לו קשה. לדוגמה, שיהיה אתגר, שיהיה פה, שיהיה שם. אבל אסור לך לחשוב על זה יותר מדי. אם את חושבת על זה יותר מדי, את כבר תדעי שאת בוחרת, ואז לא יהיה לך מעניין. אחרי תזכרי את זה, אבל תשכחי את זה אחר כך. או שאתה לא יודע, או שאני אגיע למצב שאני לא בוחרת. כן. אני אדע שאני... אבל אז תהיה בעיה. כן. כי אז לא יהיה משחק. אם את תדעי שאת בוחרת, אז בעצם יבטל את הטוב שיש בלא לדעת שאת בוחרת. הוא לדעת שהסיגרות מזיקות, ובכל זאת לעשן אותן כאילו אין את האופציה הזאת. מה שאתה רוצה.
אוקיי, הלאה, תסבירי, מה השאלה, מההתחלה? תראה, בסופו של דבר, אתה מביא אותי תמיד, אני? שלא שלי, כן, לזה שאני בוחרת הכל. כל השאלות כמעט ששאלתי אותך עד עכשיו, תמיד בסופו של דבר אני מבינה ש... שהכל אני עושה, אני עושה לעצמי. שזה נקרא שתלויים. שזה נקרא, כן. אוקיי. אבל אני עדיין לא מבינה למה אני כאלוהים בוחרת לעשות לעצמי לפעמים בעיות. אני אתן לך עכשיו תשובה חדשה. מי שואל בשביל מה? מה היא שאלה? בשביל מה? מי שואל בשביל מה לעשות משהו? אבך. למה? כי אבד עושה בשביל משהו. מלך לא עושה בשביל משהו. מלך עושה כי הוא רוצה, בלי סיבה. כך הוא רוצה. תראי, אבד, אסור לו לעשות מה שהוא רוצה. הוא לא יכול לעשות מה שבא לו בראש. הוא צריך לבדוק כל דבר, שזה לא פוגע בסביבו, באנשים שסביבו, ומה המשפעה של זה וכו' וכו'. אם אתה מלך, אתה קם בבוקר, בא לך איזה רעיון, אתה עושה אותו. אם אתה יכול. אתה לא אומר, מה הסיבה? מה הסיבה? כי זה מה שבא לי בראש. מי אמר שצריך סיבה? זה אומר שבעצם צריכה להיות שמחה. נגיד שאתה מלך ואתה רוצה להרוג מישהו. אתה בא ואתה הורג אותו, ואת מישהו שואל אותך, מה הסיבה שהרגת אותו? אז אתה הורג אותו. אתה אומר, מה, אני מלך, איזו שאלה זה למה? אתה רוצה להגיד לך, גם אותך אני ארוג. אבל אותך זה כבר עם סיבה. אז מי בודק למה בא לו? העבד בודק למה בא לו? העבד, כי העבד מתוכנת לפעול כי אמרו לו. העבד אומר, אני צריך לעשות כי אמרו לי. אז הוא אומר, מי אמר לי לעשות את זה? מה הסיבה שאני עושה את זה? העבד פשוט אמרו לו, תקשיב, אתה לא עושה שום דבר עד שלא אומרים לך. אל תעשה כלום עד שלא נגיד לך לעשות. אז כך הוא רגיל לחשוב, אז הוא עושה משהו רגע, מי אמר לי לעשות את זה? מי אמר לי? מי אמר שצריך להגיד לך? אתה לא יכול סתם לעשות? תצא, תשתחרר, אתה מלך, אתה יכול לעשות כי אתה רוצה בלי סיבה, לא צריך סיבה. במטאפורה, שזה לא מדויק מהאחוז, המטאפורה, נגיד ילד קטן, לפני שהוא הופך להיות אבן, כשהוא חושב שהוא מלך, מה הוא עושה? מה שבא לו? הוא לא עם סיבה, בא לי עושה, בא לי עושה. למרות שזה לא מדויק מהאחוז, אבל במטאפורה, עד שאומרים לו, לא, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, יש חוקים. אז הוא מפסיק לעשות את מה שהוא רוצה כי סתם בא לו. אתה לא יכול לעשות סתם מה שבא לך. אבל מלך עושה מה שבא לו. כשאת אומרת, איזה סיבה יכולה להיות לי לרצות כזה דבר? למה צריך סיבה בכלל? מה אפשר סתם לעשות משהו בלי סיבה? אם את עושה משהו בגלל סיבה, את גם עבד, כי את עבד של הסיבה. זה קשה לי לתפוס את זה ש... שאני עבד של בוחרת. בוחרת. למה? מה ההבדל בין בחרתי לבוחרת? מה ההבדל בין בחרתי לבוחרת? בוחרת? זה מלך. בחרתי זה עבד. למה? בוחרת זה אני כרגע שולטת בזה. בחרתי זה שלטתי, עכשיו אני כבר לא שולטת. עכשיו אני כבר פועלת בגלל כי בחרתי קודם, אבל עושה זה כבר לא בשליטתי. אז אני עבד. לכן היא, בתרחיש הכי טוב, היא אומרת, טוב, מקסימום בחרתי. אין מצב שאני בוחרת עכשיו, זה לא אפשרי כזה דבר. למה? כי זה נותן את כל הכוח. אגיד לך, את בוחרת הכל, זה נותן לך 100% שליטה. אבל זה לא יכול להיות, מה, אולי פעם בחרתי, לא יכול להיות ששם אני בוחרת. זאת אומרת, לא, אולי עכשיו את בוחרת. אוקיי, תמשיכי. אז מה השאלה? מה את רוצה לדעת או להבין? אז אם אני בוחרת... את בוחרת? אם כפי ש... אם כמו ש... אוקיי, אם נניח שאת בוחרת, אז... נניח שאני בוחרת. אז אני יכולה לבחור את הכי טוב בשבילי, כאילו, שכל יום שם. אם את בוחרת הכל, את לא צריכה הכי טוב. כי זה כבר הכי טוב. לא? כן. אז כאילו אני משגעת את עצמי. אולי? לבחור כל מיני דברים שכאילו אני לא רוצה אותם. כן. אז מה השאלה? עכשיו מה השאלה? לא, זה לא נכון, עדיין יש שאלה, אז מה השאלה? איך אני יודע את זה? הנה, אמרת השאלה. מה השאלה?
איך אני יודע את זה בוודאות? למה זאת השאלה? אולי זאת לא השאלה? כי בשביל לחוות את זה, אני צריכה לדעת את זה בוודאות. יפה. אז מה צריך לעשות? כל פעם שאת חושבת שמשהו אין לך שליטה, תשאלי את עצמך, מי אמר שאין לי שליטה? אולי יש לי שליטה. אני עושה את זה לפעמים. אז מה תגלי בסוף? נגיד יורד גשם בחוץ. יש לך שליטה על זה? סתם, בוא נתחיל מהדברים הקטנים. נגיד מישהו מכעיס אותך ואת כועסת. הוא הכעיס אותי, אין לי שליטה. תבדקי, אין לך שליטה, באמת לא יכולה לשלוט בזה? וואלה, גידי שיש לך שליטה. נכון? עכשיו נעלה את הרף. עכשיו נגיד, רכב בא מולך. את לא רוצה שהוא יבוא מולך, נגיד. זאת אומרת, אין לי שליטה באיזה מהירות הוא יבוא. אין לך שליטה, את לא יכולה לעצור את הרכב? מה את חושבת? כדור הארץ, את לא יכולה להגיד לו תעצור ושהוא יעצור? מסתובב. נשאל אותך, תחשבי בהיגיון. אני יכולה. זה הגיון. שנייה, צריך להיזהר ממך. עכשיו, מה האמת? שהיא יכולה להגיד, אני יכולה לחשוב שאם אני אפסיק לחשוב עליו, אז אולי הוא לא יסתובב. אבל אם הוא באמת גם לא יסתובב בחוץ, או רק את לא תחדידי שהוא מסתובב. אני לא יודעת. אז מה האמת? אז את באמת שולטת בהכל? לא באמת. אני חושבת שאני... תקשיבו, אתה איתנו? את מקשיבה, מבינה? Okay. זה עכשיו הולך להיות קצת היפוך על היפוך כזה. Okay. היא התחילה מזה שהיא חושבת שהיא לא שולטת. ואז אמרתי לה, אולי את בוחרת הכל. ואז אמרנו, טוב, איך לבדוק את זה? הכל את בוחרת, לא חצי-חצי. הכל כולל הכל. אלוהים זה עד הסוף, הכל את בוחרת. הכל כולל הכל. ואפילו כמה כוכבים יש בשמיים, את בוחרת הכל, אוקיי? את אומרת, חכים, הכל את בוחרת. עכשיו, גם מה שיש באטומים, איזה חלקים, איזה אטומים זוזו, באיזה מהירות, מתי הם הסתובבו, הכל את בוחרת, מפעילה הכל, את אחראית לכל מה שקורה פה, הכל, הכל. עייבת אותי. התעייבתי, לא, לא סתם. את איך התעייבת? אמרת לך, את עושה את הכל, יש לך הרבה כוחות, את לא יודע. טוב, בכל מקרה, ואז אמרנו איך לוודא את זה, וזה היה תיאוריה מעניינת, עכשיו השאלה איך, מי אמר שזה נכון. אמרתי לה, תבדקי, כל פעם שאת רואה שאת לא שולטת במשהו, תבדקי, בוא נראה אם את שולטת או לא. עכשיו, אז בהתחלה, היא תיקח דברים שהיא חושבת שהיא לא שולטת, והיא תראה שהיא שולטת. ואז היא תעלה את הרעף, ואז היא תראה שיש דברים שהיא לא שולטת. את באמת שולטת בשמש? באמת יכולה להזיז את השמש? את מקסימום אולי שולטת אם את רואה אותו או לא. את לא יכולה לשלוט אם היא תהיה שם או לא. אני יכולה אבל לחשוב אבל אני יכולה לחשוב אם היא שם או לא שם. ואם לא תחשבי שהיא שם, היא לא תהיה שם. היא לא תהיה שם. אם אני חושב שהיא לא שם, היא לא תהיה שם. באופן אובייקטיבי, מלכאות, היא לא תהיה שם. מה זה אובייקטיבי? תן לך דוגמה, נגיד שנשים פה מרגרינה ויש שמש, ולא תחשבי על השמש, אז השמש לא תתיך את המרגרינה? כן. יפה, אז מה זה אומר? שהיא שם, הייתה שם קודם. את יכולה להגיד לא, אני גם לא אראה את המרגרינה מותכת. סתם, אבל את בכל מקרה זה לא באמת ייתן לך תחושה שאת שולטת בהכל, נכון? בואי נגיד, זה לא באמת יקרב אותך, שנייה, זה לא באמת יקרב אותך לחוויה, תראי. את עושה ככה, את מרגישה שאת שולטת להזיז את היד, נכון? אני אומר, בוא נראה איך מביאים אותך לתחושה שאת מרגישה שאת ממש מזיזה את השמש. יש טמפרטורה בחוץ? את קובעת את הטמפרטורה? כן. יפה, עכשיו השאלה, אני אומר לך להרגיש את זה, כמו שאת מזיזה את היד, מזיזה את השמש, בסדר? אוקיי. אז אני מסביר, אז אם תסתכל על השמש, על מי מזיז את השמש? אולי אני יכולה להזיז אותה, ולהגיד לו, זה לא אני, זה מישהו אחר. מי אמר, אולי אני יכולה להזיז אותה? בכל מקרה, תגלי שאת לא יכולה להזיז את השמש. ואז מה שצריך לעשות, ואז אתה תגיד, הנה, אתה רואה, בדקתי, ראיתי שאני לא בוחר את הכל. ואז אני אגיד לך, ואז אנחנו נעשה בדיוק אותו דבר הפוך. מה נעשה? אני אגיד לך, ויש דברים שאת כן בוחרת? אז תגידי, כן, יש דברים שאני כן בוחרת. מה את כן בוחרת? עכשיו נעשה אותו דבר הפוך. מה את כן בוחרת, נגיד? איזה דברים הבטוחה שאת כן שולטת? נגיד, דוגמה. את קודם שאלת אותי שאלה. אמרת לי, אני מרגישה שהחיים שלי פועלים מתוך אמונה. אני רוצה שהם יבואו מתוך בחירה. כל החיים שלך פועלים מתוך אמונה, או שיש דברים שאת עושה מתוך בחירה? זה שאת עכשיו שמה את היד ככה, זה בחירה? זה בחירה? זה בחירה או אמונה? זה שעכשיו היד שלך ככה, זה בחירה או אמונה? זה בחירה. איך את יודעת שבחירה? ככה זה נראה לי.
ככה זה נראה לי עכשיו. תני לי דוגמה, נגיד, למשהו שאת בוחרת. בכלל, בחיים? אני בוחרת לעשות ספורט. למה את עושה ספורט? אני בוחרת לאכול בריא. את יכולה לא לעשות ספורט? אני יכולה לא לעשות ספורט. אז למה את עושה ספורט? כי אני בוחרת לעשות ספורט. למה את בוחרת לעשות ספורט? כי ככה בא לי. את יכולה לא לעשות את מה שבא לך? אם אני יכולה לא לעשות את מה שבא לי? לא, אני לא יכולה לא לעשות את מה שבא לי. אז את לא בוחרת. יפה, סתם. חשבתי שאת בוחרת הכל, עכשיו מתברר שאת עושה את מה שבא לך ואת לא יכולה להתנגד לזה. בואי את הדוגמה, תגיד, עושה ספורט? כן. את עושה ספורט, למה את עושה ספורט? כן. זאת אומרת, אני לא חייבת, אני רק בוחרת את זה. אני בוחרת, כן. יפה, ואת יכולה, ואז למה את בסוף עושה ספורט? כי? לא, שאני למה את בסוף עושה ספורט? כי? כי זה בריא. אז את משועבדת לבריא, את חייבת להיות בריאה? כן. אז את לא בוחרת. את חייבת לעשות ספורט כדי להיות בריאה. אוקיי. אוקיי. נכון? תני לי דוגמה למשהו שאת בוחרת לעשות אותו. שאת באמת בוחרת לעשות אותו, שאת אומרת, את זה מה אני רוצה לעשות. תן לי דוגמה למשהו אחד שעשית בשביל עצמך פעם. יפה. קניתי אוטו חדש. למה קניתי אוטו חדש? יכולת להסתדר בלי זה? באותו מידה בדיוק? כן. באותו מידה בדיוק? כן, יכולתי. זה לא נותן לך כלום שיש לך רכב חדש? זה נותן לי יותר נוחות, יותר שקט, יותר נוחות. אז לא הלך נוחות בלי זה. נכון. אז עשית את זה בשביל הנוחות. נכון. אז את לא, אז... אוקיי, ואת חייבת שיהיה לך נוחות? אז למה קנית את האוטו? זה לא היה מחויב. אז למה קנית אותו? כי הייתה לי אופציה לקנות, אז קניתי. יש לך גם אופציה ללכת לשם ולחזור. למה את לא עושה את זה? אני יכולה לעשות את זה. אבל למה את לא עושה? כי זה לא ייתן לך כלום, נכון? אז למה קנית את האוטו? כי זה נתן לך משהו. מה זה נתן לך? נוחות, יכולת להת... אבל את כאילו עבד של הנוחות. הבטוחה שצריך נוחות? מי אמר לך שצריך נוחות? המוח שלך, נכון? אז את מקשיבה למוח, אז זה גם אמונה. גם להגיד, אני צריכה נוחות, זה גם אמונה, לא? נכון. מי יחיד שצריך נוחות? אולי לא צריך נוחות. זה שהמוח שלך אומר לך צריך. נכון. אבל קודם הסברת כאילו על השמש, וכאילו, תמשיך להסביר את זה. הנה, אני ממשיך עכשיו להסביר לך. אני שאלתי, אמרתי שאם תבדקי תגלי שאין לך באמת בחירה, אז אנחנו ניקח עכשיו נעשה הפוך, נבדוק על הדברים שאת חושבת שיש לך בחירה. אז תראי לי איפה יש לך בחירה. תן לי דוגמה לדבר אחד שאת עושה, שאת עושה אותו בבחירה חופשית שלך. איזה אמונה כזה. אבל כל דבר אני עושה בבחירה חופשית. מה לדוגמה? בסוף שתבינו זאת, אני יכול להגיע לאבסורד, שהדבר הכי שאתה באמת עושה בבחירה זה רק הדברים שאתה חושב שאתה לא עושה אותם. למה? כי אם אתה חושב שאתה עושה אותם, עשית אותם בגלל סיבה. אז אם עשית אותם בגלל סיבה, זה לא בחירה. אתה אומר, לא, אם הייתי בוחר, כנראה הייתי צריך לעשות איזה משהו סתם ככה, בלי שום סיבה, בלי שום מניע, בלי שום אינטרס. אם אני חושב שאני יודע מה האינטרס, אז זה כבר עם סיבה, אז זה לא בחרתי. בסוף הדברים שאתה חושב שלא עשית, אולי אותם בחרת, ואת הדברים שאתה חושב שעשית אותם בכלל לא בחרת. אתה יכול להגיד בכלל להפוך בכלל. בכל מקרה אני חוזר עוד פעם, איפה בחרת? מה את בוחרת? וכאילו בוחרת הכל, אבל אני גם... לא, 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 בלי סיסמאות. עכשיו תסבירי לי איפה את בוחרת בממשי. אבל עכשיו הסברת שזה... מה אני הסברתי? מה את חושבת? מה את חושבת שאת בוחרת? שנייה, את באמת מרגישה שאת לא יכולה לבחור אם להזיז את היד או לא? אבל אני מרגישה שאני בוחרת, אבל כל בחירה שלי היא בגלל סיבה מסוימת. כל בחירה היא בגלל משהו. מה לדוגמה? מה הדוגמה? כן, תני לי דוגמה, אני לא עושה בגלל סיבה. אני באתי עכשיו מ... את חייבת לבוא, היית חייבת לבוא. כן, אני באה בגלל שיש לי סיבה. היית חייבת אבל להקשיב לסיבה הזאת? כן. כן? כן. למה היית חייבת? כי אני בחרתי לזה.
להקשיב לסיבה. אז את בחרת, אז את לא, זה לא מחויב. זה לא מחויב? יכולת לא להקשיב לסיבה, נכון? יכולתי לא להקשיב, כן. אז למה הקשבת? כי רצית. כן. נו, אז בחרת. מה אוקיי, אז את בוחרת או לא בוחרת? עשית לי סחרחורת. אני עשיתי לך סחרחורת או יש לך סחרחורת? יש לי סחרחורת. מה? אולי תתחילי להגיד את האמת, ואז נסיים את האמת. לא הבנתי, מה האמת? יש לך בחירה או אין לך בחירה? לא הבנתי. יש לי ואין לי. יש לי ואין לי. איפה? תני לי דוגמה שיש לך, תני לי דוגמה שאין לך. אני בתור עבד חושבת שאין לי, בתור מלך אני חושבת שיש לי. בוא נלך על כיוון אחר. איך אפשר לשכנע אותה שהיא מזיזת השמש, נגיד? איך? אז אני אלך אתכם מכיוון אחר. אם היא תשאל את עצמה על הדברים שהיא חושבת שהיא בוחרת, למה היא בוחרת? היא תראה שהיא משועבדת לכוח שחיצוני לה. כוח הרצון זה חיצוני לה? אתה מחליט מה לרצות? שכן. לפי מה אתה מחליט? יש איזשהו כוח רצון. לפי מה אתה מחליט מה לרצות? לפי מה אני מחליט? כן, אתה שולט ברצון? במקרים מסוימים כן. יפה, ובשאר המקרים? לא. ומי מחליט באיזה מקרה תשלוט ובאיזה מקרה לא תשלוט? אני. לפי מה אתה מחליט מתי לשלוט ומתי לא? לפי הרצון שלי. לפי הרצון שלי. אז כאילו הוא אומר לך, תעשה את המשימה, הוא אומר לך, אתה רצית. זה כמו איש שכנוע. הרצון הוא מי שאומר לי אם לעשות או לא לעשות. זה כמו מישהו בשכנוע שהוא שותה לך רצון, והוא גם יכול לחשוב שאתה רצית את זה בכלל. זה היה רצון. הוא אומר לך, לך תעשה, והוא אומר לך, אתה רצית, זה לא אני, מה זה אתה רצית בכלל. לא, רגע, אני לא רוצה להפוך את זה. לא רוצה להפוך את זה. אני רוצה להגיד כזה דבר, בכל מקרה, אם אתה תראה שיש כוח חיצוני ששולט בך, זה יגרום לך להגיע למצב שמבחינתך אתה תראה שאין לך בחירה במרכאות, ואז כל מה שאתה עושה זה מישהו אחר עשה. ואז הביא אותך למצב שנגיד שאתה תגיד אני רוצה לאכול, כשאתה תגיד אני רוצה לאכול, אתה תתכוון למישהו אחר, הוא רוצה לאכול. בסדר? לא. אם נגיד דוגמה, אתה תבדוק למה אתה רוצה לאכול, תראה, אני בכלל לא רוצה לאכול, יש לי רצון שאמר לי לך תאכל. ואז זה, לא הגיוני? אז הרצון הוא לא שלנו? מחוצה לנו? לא, מי זה לנו, לא יודע מי זה אנחנו, אני מדברים עלייך, לא יודע מי זה אנחנו. הרצון שלי הוא לא שלי, הוא... לא משנה אם הוא מחוץ בפנים, זה את שולטת בו, זו השאלה. כן. אני לא שולטת. אתה שולט ברצון? לא. הרצון פועל לפי מה שטוב ורע, אם תלמד... ומי מחליט מה זה טוב ורע? אתה בעצמך, זה שאתה מתכנן. ולפי מה אתה מחליט איך לתכנת אותו? לפי מה אתה מחליט איך לתכנת אותו, לא הבנתי. נכון, זה נכון, הוא יעשה בדיוק על מה שתגיד לו, אבל הוא יגיד לך מה להגיד לו. אי אפשר להפריד בין הרצון... זה כמו גבר מחליט על הכל, והאישה מחליטה לו מה הוא יחליט. משהו כזה. וואי, הפך, זה לא משנה. אוקיי, אז הרצון שלך הוא בשליטתך? אולי כן. סתם, בוא נתקדם. בכל מקרה ככה, אתה לוקח, אתה רואה שאתה מופע על ידי הכוח חיצוני, אוקיי? עכשיו, אם היית באמת מבין שהרצון שלך הוא כאילו באמת היית חווה, באמת היית כאילו רואה את זה, זה מגיע למצב שאם נגיד היית הולך לאכול, והיית אומר אני רוצה לאכול, אז כאילו מתישהו כבר, אם היית חופר בזה מספיק, אז שהיית אומר אני רוצה לאכול, היית מתכוון זה לא באמת אני. כאילו לי זה לא באמת משנה אם אני אוכל או לא, זה יש רצון שאומר לי לך תאכל, בסדר? זה הבן מאוד כאן. אבל מה זה, של מי הרצון הזה? שלי הוא לא, לא יודע שלי. עכשיו בא פקח, נותן דוחות לרכב. אומר לך, הרכב שלך? לא, זה לא שלי. אומר לך, אז למה הוא חונה פה? אני לא יודעת, זה לא שלי. אומר לך, מה זה לא שלך? אז תסבירי לי, אז למה הוא עשה ככה וככה? אני אומר לך, זה לא שלי, אני לא יודעת מי זה, זה לא קשור אליי אבל. לך, את מסירה מעצמך אחריות, את חייבת לתת לי אינפורמציה. נכון? פה את לא יודעת, מה אתה רוצה ממני? זה לא שלי בכלל, נכון? כן. איך זה קשור? איך זה קשור לרצון? אותו דבר, לגבי הרצון. אם את אומרת, הרצון הוא שלי, אומרת, של מי הרצון? מה אכפת לך של מי הרצון? הוא לא שלך. אבל מופיע אותי. מה אין לך של מי הרצון? אבל אותו רצון שהוא לא שלי. אז של מי הרצון? שהוא מחוץ אליי, הוא זה שהופיע אותי. נכון. זה הרצון שלה. אז אני כאילו שבויה שלו. נכון, אז זה שאת שבויה שלו זה נכון.
עוד פעם, קחי רצון שיש לך, רצון, סתם רצון, פעולה שאת עושה, אני מרימה את היד למעלה. בסדר, למה הרמתי את היד למעלה? כי רציתי, למה רציתי? כי ככה, כי ככה, כי ככה, יכולתי להתנגד לזה, בסוף יכולתי. אז למה יכולתי, למה עשיתי? ככה רציתי, אני יכולה לא לעשות את מה שאני רוצה? אין אפשרות, חייבת לעשות את מה שאת רוצה. כמה שאת כאילו, את בסוף חייבת לעשות מה שאת רוצה. הנה, ולכן, בסוף... למה מהפך כאילו? למה חייב לעשות מה שאני רוצה? גם אם אני לא רוצה, זה כאילו הוא רוצה? תגיד לו, אני לא רוצה לעשות מה שאני רוצה. אני רוצה יותר, משהו אחר. בכל מקרה, זה מוביל אותך למצב שאתה רואה פרספקטיבה שמשהו שולט בך בחוץ. זה יביא אותך לפרספקטיבה, שאתה תגיד, אני רוצה לאכול, בעצם יהיה להגיד, מישהו ביקש ממני שהוא רוצה לאכול. או מישהו ביקש ממני לאכול. מישהו ביקש ממני שאני אוכל. זה הכל. אבל אם אתה תיכנס לחוויה, מה? אז זה כאילו אתה חי חיים שמישהו אחר בכלל... רק נתינה מוחלטת. את גם לא יכולה להתנגד, אבל לך זה לא נותן כלום. הרכב שלך, מה הוא עושה? הרכב שלך, הוא לא חי חיים את החיים שלך, הוא לא עושה מה שאת אומרת לך שאת רוצה. כן. בדיוק, אז את הרכב של מישהו אחר. אבל מי זה אני פה? של מי? מה? של מי? של מי? של המציאות. המציאות נגיד, את הרכב של המציאות, המציאות לקחה אותה ומשתמשת בך, שולחת אותך לבצע משימות, תזיזי את זה מפה לפה, את זה מפה לפה, אז היא מנצלת אותי, בעצם המציאות מנצלת אותנו, אותי. מה את יכולה לעשות? כלום, את כמו רובוט. את כמו רובוט, מה את יכולה לעשות? את רובוט, יכולה למרוד במלך? זה את רובוט, אין לך אפשרות. לא, אבל זה באמת נכון, כאילו, באמת המציאות מנצלת אותי. את עד היום שניצלת את הרכב, לא אמרת, מה, אני באמת מנצלת את הרכב? מה, באמת הרכב הזה, הרכבתי את הכל בשבילי, אני עושה, הוא יעשה מה שאני רוצה, לא הפריע לך. פתאום הולך גם את רכב, ואת אומרת, מה, אני רכב? לא, בסדר, רק לפחות שאני... תחשבי על זה, תחשבי על זה, אה? לפחות שאני יודע את זה, כאילו, גם אם אני... אז אני שואל, בוא נבדוק את האמת. תראי לי משהו אחד שאת עושה, שאת באמת יכולה לא לעשות אותו. משהו אחד שאת עושה, את יכולה לא לעשות אותו. לא, אני לא יכולה. זה ברור לי שאני לא יכולה. אם אני רוצה אותו, אני עושה אותו. זה ברור. ובשביל לא לרצות אותו, צריכה שיהיה לך מחשבה שתגיד לך לא לרצות אותו. מי ידחוף לך את המחשבה, ואיפשהו זה יגיע. כן, אז בסוף זה כן. מאיפשהו, מאיפשהו כן. הזה שולט בך, מאיפשהו שולט בך. בכל מקרה זה מביא את הבן אדם לפרספקטיבה מסוימת, שבה אני מביא זווית מסוימת, אוקיי? כי זה יכול להוביל לעוד כיוון. דרך אגב, זה יכול להוביל אותך למצב שאתה באמת תרגיש, ובאמת יצא מהלופ, אתה תגיד, וואל, אני באמת יכול לא לעשות כלום, יכול... אפילו בשמש, אם אתה באמת, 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 באמת תתעקש, אתה יכול להזיז את השמש. אבל למשל, זה ניתן את הפרספקטיבה הזאת אחר כך. בוא נלך עכשיו לפרספקטיבה. ממש, אפילו לחלק אותה לשתיים ונשים לך בצד ימין ולך בצד שמאל. מה שאת רוצה. אני אסביר אחר כך איך לעשות את זה, תתרגלי בבית. לא, דווקא לא לעשות את זה בבית. לא פה, אני פה, אני לא רוצה עכשיו ללכת לזית השמש, אני אסרף, עזוב. לך לצד שני, תעשה שם. עכשיו, בוא נלך קודם כל לפרספקטיבה יותר כאילו הגיונית, אוקיי? בכל מקרה, זה מביא את הבן אדם להבנה שכשהוא אומר, אני רוצה, הוא מתכוון לומר, מישהו שלח אותי, בסדר? אתה נגיד אומר למישהו, אתה הולך לדואר לשלם תשלום, אתה אומר, שלום, אני רוצה לשלם את זה ואת זה. אני מתכוון להגיד, הם רוצים שאני אשלם, נכון? אני, מה, אתה כל כך רוצה לשלם? אני לא רוצה לשלם, הוא, אז למה אמרת שאתה רוצה? התכוונתי שהם רוצים שאני אשלם. נכון, יפה. בכל מקרה, אחרי שבן אדם מגיע למצב שהוא אומר, אני רוצה, הוא מתכוון למישהו אחר רוצה, אם מעמיקים בזה עוד ועוד ועוד ועוד, זה מגיע למצב שלא רק אני, נגיד, רוצה לאכול, פירושו הוא שלח אותי לאכול, כי אז לכאורה, אוקיי, אם הוא שלח אותך לאכול, אז מה אתה עשית פה? אתה אכלת. הוא רצה שתאכל, ואתה הלכת לאכול. ואתה תשאל את עצמך, מה זה אני הלכתי לאכול? מה זה אני הלכתי לאכול? איפה הלכתי לאכול? זה המציאות הזיזה אותי לאכול. כאילו מה, יכולתי לא לזוז לאכול? כאילו השתמשה. לא, לא השתמשה. אתה כאילו מי אתה בכלל? בכלל מי אתה? איפה אתה מתחיל ואיפה אתה נגמר? לא רק שהמציאות דחפה אותך לאכול, אמרה לך, הכניס לך את המחשבה לתוכה, היא גם דחפה אותך לאכול. היא גם, אתה עצמך זה המציאות, כאילו זה המציאות אוכלת, המציאות רוצה, המציאות עושה הכל, אתה בכלל לא, אתה בכלל לא חלק מהמשחק. שזה יגיע למצב לא רק אני רוצה, שכאילו הרוצה זה נשלח על מישהו אחר, גם אני זה כבר מישהו אחר. תגיד אפילו אני רוצה לאכול, אתה תתכוון להגיד שאתה תגיד אני רוצה לאכול, אתה תתכוון להגיד יש איזו מציאות שקיימת, שקוראים לה אני, יש מציאות אחרת שרוצה, והיא אוכלת בכלל אני, ומי אתה? אני כלום בכלל.
ואז מה שזה אומר, אם הבן אדם נכנס לזה עוד ועוד ועוד ועוד, אז שהוא אומר אני, הוא מתחיל להבין שאני זה בכלל המציאות. ואז הוא מזיז את השמש. הבנת? עכשיו תסביר להם עוד פעם. זה בדיוק העניין של הביטול וה... נכון, יפה. ואז תגיד, טוב, אז אם אני מזיז את השמש, אבל למה אני רוצה להזיז את השמש? ואז אני אמצאות ואני מזיז את השמש, ולמה אני רוצה להזיז את השמש? זה מה שאני רוצה, אני יכול לעשות הפוך מה שאני רוצה? לא. אבל מצד שני, אני בורא את מה שאני רוצה, אז מבית מסוים אתה בורא את מה שאתה רוצה, כי אתה הראשון, מבית אחר, אתה חייב לעשות מה שאתה רוצה, אז אתה לא בוחר. אז איך רוצים הלופ הזה? אתה אומר, רגע, מי אמר בכלל שיש הבדל בין רוצה ולא רוצה? אין הבדל, וסגרנו את המשחק. הבנת? עכשיו תסביר בבקשה. אתה הבנת הכל? אז תסביר לו. שאל אותו עד איפה הוא הבין, עד איפה הוא חושב שהוא הבין. שאני עושה כל מה שאני רוצה, קודם כל, שאין לי בחירה, שאני עושה כל מה שאני רוצה. לא, קודם כל תתחילי עם איפה את חושבת שאת בוחרת. כן. אז כל פעם שאת לוקחת משהו שאני חושבת, כל פעם שאני לוקח משהו שאני חושב שאני בוחר. למה? מה הסיבה שאני בוחרת? אני בודק טוב טוב, ואני בוחר, כאילו... מה הסיבה? ואז אני מגלה שכאילו, אני מגלה שכאילו, אני מקשיב לרצון שלי, ואז אני שואל, אני חייב להקשיב לרצון שלי? ואם אני חייב, אז מאיפה בא הרצון? כאילו, אני שואל את עצמי, כאילו, מאין הגיע הרצון הזה ולמה אני חייב להקשיב לו? ואז אני מגלה שהרצון כאילו הוא בעצם מבחוץ. ואני מקשיב לו. וכשאתה אומר אני, אז... אם אני חושב על זה עוד ועוד, אז אני מגלה שכאילו כשאני הולך לעשות פעולה, זה לא אני ממש עושה את הפעולה, אלא זה הרצון שלי, אני עושה את הפעולה בשביל הרצון. זה כמו להגיד, גיליתי שאני בתוך חלום, ומי שבחוץ הוא שולח לי את הרצונות ואת המחשבות והכל. במטאפורה זה לגלות שאתה בתוך חלום של... בתוך חלום. קודם כל, גיליתי שאתה בתוך חלום, כי בעצם להגיד, גיליתי שאני רובוט שנשלט, זה בעצם להגיד, גיליתי שאני בתוך חלום, משהו כזה. זה לא להגיד שאתה מזיז את השמש, אבל. לא, גם הסוף שאתה הולך להגיע לה, זה לא להגיד שאתה מזיז, אתה אומר שאתה כלום. זה משהו אחר. לא, אתה המציאות. אתה אומר שאתה כלום, זה מה שאתה אומר. באמת. אבל אתה לא חשבת עד הסוף, באמת. אתה רוצה שאני אחזיר את הוידאו אחורה? אני אמרתי מה קורה אחרי שאתה מגיע לזה שאתה כלום. דילגת לשם, לא אמרת למה אתה מבין את זה דווקא. אני אסביר לך. יש פה כשל לוגי לכאורה. עכשיו הם הבינו. כי אם אתה כלום, אז מי מזיז את השמש? זה עדיין לא אתה. בדיוק. נכון, אז אני אסביר. כשאתה אומר, אני כלום ואני לא מזיז את השמש, אז עדיין אתה משהו. כשאתה כלום מוחלט, אז אתה מזיז את השמש. אני אסביר רגע. לא, שנייה. יש פה לכאורה. כשלוגי, כי אתה אומר, רגע, אם אני כלום וכלום וכלום וכלום, אז מתי בדיוק התחלתי להזיז את השמש? הרי אני נהייתי פחות, אם נהייתי פחות, אך פתאום נתנו לי את הקרדיט להזיז את השמש. אז אני אסביר. כל זמן שאתה נהיה פחות ופחות ופחות, ואתה עדיין נשאר, אז אתה לא מזיז את השמש. אבל אם גם אני האחרון מתבטל, כאילו אם הכלום מושמד, בעצם אתה נעלם, ואז כאילו, אם עדיין יש אני, אז זה אני של המציאות שהוא מזיז את השמש. שנייה. להגיד אני לא מזיז את השמש, זה בעצם להגיד אני משהו. תראה, אם לא היה אתה ושמש זזה, מי מזיז את השמש? המציאות. אם אין אתה ומישהו מזיז את השמש ויש אני, אז מי זה אני? אז אני מזיז את השמש. לא צריך עכשיו היה אני אחד של המציאות, אז אני מזיז את השמש, המציאות, נכון? להגיד אני לא מזיז את השמש זה גם גאווה. כי להגיד אני לא מזיז את השמש, זה בעצם אני לא מזיז את השמש, המציאות מזיזה את השמש. זה כאילו להגיד, אוקיי, יש את המציאות, יש אותי, וזה לא אני מזיז את השמש, ואתה בכלל קיים? אתה בכלל לא קיים. ועוד איך שאתה מזיז את השמש. כי להגיד, אני לא מזיז את השמש, זה גם גאווה, זה להגיד, אני משהו שהוא לא המציאות. אבל אני לא נכנסתי איתכם לזה, אפשר להיכנס לזה, בוא ניכנס לזה עוד קצת. בגדול, זה לא רק להוכיח שהרצון שלך בא מבחוץ. אני בכוונה, אבל אמרתי שקודם כל ביום צריך להרגיש ביום-יום, באמת בחוויה, מפרספקטיבה מסוימת להרגיש את זה, שבאמת שהוא יגיד, אני רוצה, הוא באמת ממש יחווה, כאילו כמו שלחו אותי לבצע משימה, כמו שאתה אומר, אני רוצה לעבוד, אני רוצה לסיים את הפרויקט, זאת אומרת, הוא רוצה שאני אסיים, ממש, או נגיד, תחשוב כמו עבד נרצע, שאין לו שום בחירה, שהוא ממש אומר, הם רוצים שאני אעשה, אתה עושה עבודות פרך, שאתה לגמרי לא חושב שאתה רוצה את זה, באמת להגיד, אני רוצה להרגיש שמישהו אחר רוצה.
אני רק אומר לכם איפה זה מוביל אחר כך, כי מי שעוד לא חווה את זה, יהיה לא קשה לחוות את אחר כך. אחר כך השאלה היא, טוב, אז מי זה אני? כאילו, אז מה, יש אני, שמשהו אומר לי, לך תעשה ואני עושה, ומי זה אני? אז אני אומר אותו דבר, גם אני, מה זה אני? אני זה משהו שממלא אותו, יש משהו שמחיה את האני שלי. כאילו, מה אמרנו פה? אתה חייב לעשות את מה שאתה רוצה. אוקיי, אבל מי זה אתה? מי זה אני בכלל? מה זה אני? אני זה גם כן משהו שקיים. כאילו זה משהו שקיים, כאילו גם אני, זה שאני אומר אני, זה גם כן משהו שקיים. אז זאת אומרת שכשאתה אומר אני, אתה פתאום אומר, כשאני אומר אני בעצם מתכוון לצורה של מציאות ש... כמו נגיד, אתה אומר הכיסא, אתה אומר אני. אתה מבין? כאילו כיום, שאתה אומר לא, זה אני, זה הכיסא, אוקיי? אבל אני אומר, בגדול אם אתה מתעמק בזה, אתה אומר רגע, כמו שאתה אומר, הנה כיסא, ואתה מתכוון להגיד, יש מציאות של כיסא, אם אתה תתבונן בזה, גם שתגיד, אני, מה זה אני? זה יש מציאות של אני. כאילו, זה לא אני בקטע פרסונלי, כאילו, קוראים לזה אני. אבל גם אני, יש משהו שממלא אותי. מה ממלא אותי? המציאות. אז מי אני באמת? אז אני באמת לא קיים בכלל. בכלל לא קיים. אוקיי, ואז אתה כאילו נעלמת, בסדר? עכשיו עוד פעם, אם לא הצלחת לעשות את זה עד הסוף, אז אתה כל הזמן מסתכל על זה מבחוץ. אתה אומר, לא, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה הוא, זה הוא, זה מישהו אחר, זה לא אני. אתה אומר, רגע, אבל מי זה זה לא אני הזה? מי זה לא אני? מה זה לא אני? גם הלא אני זה לא אתה. אוקיי, עכשיו, אם אתה מצליח להיכנס לזה או לצאת מזה או מה שזה לא יהיה, אז מאז שאומרים אני לא אני, זה כבר בכל מקרה לא אני הראשון. זה, יש, את כאילו חוז, יש חוזר אני, אבל זה כבר אני חדש. שזה כאילו, אתה אומר, טוב, שאתה אומר אני, זה בכלל אני המציאות. אם אתה מגלה שאתה בתוך חלום, יבוא יום, נגיד שאתה מגלה שאתה בתוך חלום, ואתה חי בפרספקטיבה, אני בתוך חלום, מישהו חולם אותי, ממש, תדמיין שעכשיו אתה חושב שמישהו ישן במיטה, וחולם חלום. אם אתה תיכנס לזה במחשבה, אתה תגיע למצב שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון לזה שחולם. כי אם תגיד אני רוצה, אז הוא רוצה, כאילו, מי זה אני? הוא רוצה שאני אעשה, אז אני רוצה, אז מתישהו כשאתה תגיד אני, אתה כבר תתכוון אליו, ואז אתה כבר פתאום תחיל לראות את הדברים, פתאום כבר תחיל לראות, רגע, אז רגע, אם הוא זה אני, אז מי אני באמת? הוא. נכון? אז מעכשיו שאני אומר אני, למי להתכוון? אליו. רגע, אז אני גם עשיתי את כל שאר הדברים שקורים פה. אם בראש שלך אתה תגיד אני, ואתה עכשיו מתכוון רק לזה, אבל אם תגיד אני, תתכוון להוא שחולם, אז ברגע שאתה תחיל להגיד אני ולהתכוון לזה שחולם, אז אתה תגיד, רגע, אז אני גם עושה פה עוד דברים בכלל. אבל אז אתה כבר לא תתכוון לאני הזה, אני הזה כבר נעלם המשחק, הוא לא רלוונטי למשחק. אז זה כאילו ש... אליה... זה קשור לה, איזה היפוך. זה כאילו שהמציאות רוצה לגלות את עצמה דרכי? יכול להיות שזה לא יהיה קשור. אליה. יש משהו שלא קשור, הכל קשור. איזה קשור? עולם שלמעלה ועולם שלמטה. איפה ברבי נחמן יש? לא. על זה עולם שלמעלה ועולם שלמטה? לא, אבל זה תמיד אפשר למצוא קשר, זה לא מסובך. את. אני אומרת, זה כאילו המציאות... רגע, רגע, ומה המשכנו אחר כך? אחרי שאתה מגלה שאתה מזיז את השמש, אז אתה מגלה שאתה אלוהים, הנה, חזרת להיות אלוהים, ואז מה, נפטר הבעיות? לא. אתה אומנם כבר לא יכול לזרוק את הפרות על אף אחד אחר. אתה חייב להקשיב לרצון שלך. טוב, אז אתה אומר, טוב, אז מי אני? ואז אתה אומר, טוב, אני בתוך עוד חלום. אין בעיה, אני חלום בתוך חלום, טוב, ואז הגענו, טוב, אני הראשון. בסדר, אוקיי, אז אני הראשון שעושה הכל. אוקיי, אז עדיין לא יצאנו מהלופ, אז מה מפעיל אותי? אם אני הראשון, אז אני מפעיל את עצמי, אבל למה אני מפעיל את עצמי? ואז מה השאלה? אבל אתה רוצה שאתה הבדל. אם אתה רוצה שמישהו שכאילו חולם אותך, נכון? אבל עדיין, נגיד, אני רוצה עכשיו להזיז את השמש. אני לא יכול, זה אחד כימולי, אני לא יכול לשלוט בזה. השאלה למי, השאלה כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? אני של פה, של פה. לא, אתה לא יכול. אתה, אם אתה, בהלכה שאתה אומר מה שאתה אמרת, שכאילו אני שפה לא קיים, סבבה, נכון? אני מביא אותה לחוויה שהיא תגיד, אני מזיזת השמש, ואני רוצה שאני זאת לא תחשוב שאני מזיזת השמש. אתה יודע מי מזיז את השמש? אני. ואני רוצה שאליעד יחשוב שהוא לא מזיז את השמש. אבל זה לא אני שאנחנו רגילים לקרוא לזה, זה אומר שאני שפה לא קיים. אז מה, אבל אם אתה בחוויה שלך תבין שזה אתה, מה אכפת לך? זה לא באמת, זה לא... לא, ועוד איך שזה באמת, זה יהיה אני, בכבודי ובעצמי, עכשיו שם את השמש שם, מצמצם את עצמי לפה, ורוצה שאני שפה לא יודע שאני מסיס את השמש שם. למה לא? תקשיב רגע. תחשוב שאתה בתוך חלום. אני מבין, אבל... ואתה מודע לזה שאתה בתוך חלום. ובא מולך הרכב. מי מזיז את הרכב? אתה בתוך חלום של עצמך. ובא מולך הרכב. מי מזיז את הרכב? אני.
אבל כשאני בחלום, זה לא אני. כשאתה לא יודע שאתה בחלום של עצמך. נכון. אם היית יודע שאתה בחלום של עצמך, באמת היית יודע את זה, כמו שאתה רואה את הבנה, ואתה רואה את עצמך ישן. אני רוצה בחלום לחוות, אתה אומר לחוות עכשיו. אני רוצה בחלום לחוות שאני עושה לרחם ככה והוא נעצר. בחלום אני רוצה, גם פה, אני רוצה פה לחוות. אני אסביר לך. אתה תחווה בלב שלם שאתה רוצה, אתה האמיתי רוצה שאתה שבתוך החלום לא תוכל להגיד לרחם לעצור. אם היית בטוח ב-100% שאתה כרגע נותן את הפקודה לרכב סע ולבן אדם שבפנים להגיד לו, תרצה שהוא לא ייסע. אז זה מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה? כאילו, זה מה שאתה רוצה. אתה אומר, אני בכבודי בעצמי רוצה עכשיו שהרכב יבוא לשם ושאני שפה יגיד לא רוצה שהוא יבוא אליי. אם היית רואה את זה, רואה את זה, בא, אני ממש רואה, זה אני בכלל רוצה את זה. אתה מבין מה אני אומר? נראה שכן. מה אתה מבין? שאתה אומר בעצם ש... נגיד אני אומר שאני רוצה לחוות משהו מסוים. אני כאילו של פה, אוקיי? אבל אתה אומר את השני, אני האמיתי, זאת אומרת, אני לא רוצה שאני אחווה את זה, את ה... כאילו את השליטה הזאת. אתה דמיין שאתה ממש רואה את עצמך עכשיו, עכשיו אני מראה לך הקרנה, שאתה ישן באיזה מיטה ואתה ממש רואה איכשהו משכנעים אותך שאתה בתוך חלום של עצמך כרגע. מאותו רגע, כל מה שקורה לך פה, אתה אומר, אז אני בכלל רוצה את זה. זהו. אז רגע, איזה אני? אני הזה או אני הזה? אז תלוי, מי תחשוב שאתה? עכשיו בוא נלך לפרספקטיבה רגע, ואז אמרנו, ואז אתה עדיין נתקע, אבל זה לא באמת פתח את הבעיה, אוקיי? כשזה נקרא לגלות שאתה אלוהים, לגלות שאתה בחלום, כל מיני כאלה, אוקיי? זה כמו להגיד, כאילו, שדתיים, נגיד, אומרים שהכל מאלוהים, אז גם זה אותו דבר, אתה אומר, כאילו, לא משנה מה קורה לי, כאילו, זה אלוהים עושה, והוא כל התורה. זה גם סוג של... לא, אני מדבר על מצב שאתה מרגיש שאתה עושה את זה. לא, זה ביטוי. נכון, הדרך לשם, הדרך לשם. אתה אומר זה הוא, זה לא אני. אני אומר, זה לא אותו דבר. כן, אבל הוא אומר ככה, הוא אומר, תראה, הכל מאלוהים, חוץ מזה שאני אומר שהכל מאלוהים, זה בידי אדם. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, נכון? אבל זה כל הקשר, הלוגי, כי אם הכל בידי שמיים, אז גם יראת שמיים בידי שמיים, ואז פתרנו את הבעיה. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. עכשיו, מה היגיון לומר הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? אין היגיון לומר, אלא מה? אם אני אגיד לדתי, תוכיח לי שהכל בידי שמיים, הוא לא יכול להוכיח לי, כי אם הוא יוכיח לי שהכל בידי שמיים מוכחה שאינה ניתנת להיפוך, אז הוכחנו גם שיראת שמיים בידי שמיים. אלא הוא מאמין שהכל בידי שמיים, הוא מאמין שזה חוץ מיראת שמיים. הוא לא מוכיח לא את זה ולא את זה. אם הוא היה מוכיח אחד מהם, זה היה מבטל את השני. הוא מאמין ככה ומאמין ככה. אבל אם היה לו הוכחה, אתה יכול להוכיח לי שהכל בידי שמיים, אתה יכול להוכיח לי את זה? תוכיח לי את זה, ותוכיח לי שאין שום מחשבה ושום רצון ושום רגש ושום זה, שזה לא ממנו, מאלוהים. אז בעצם הוכחת שגם יראת שמיים זה מאלוהים. לא, חוץ מאלוהים, איך יכול להיות חוץ מאלוהים? מאיפה עובד לי? חוץ מיראת שמיים, איך יכול להיות חוץ מיראת שמיים? אין אפשרות. אלא משהו, הוא לא באמת יודע שהכל בידי שמיים, הוא מאמין. אז יש את המאמין, אפשר להאמין שני דברים הפוכים, זה לא, אין בעיה, כי אתה לא מבין לו את זה ולא את זה. עכשיו, בכל מקרה, אבל גם אם אתה מבין שאתה מזיז את השמש, אתה עדיין בחיסרון, למה אני רוצה להזיז את השמש? עדיין יש חיסרון מסוים. בכל מקרה, ואז אתה נכנס יותר פנימה, מה מפעיל אותי? ואז אתה אומר, אוקיי, גם אני כאלוהים, עדיין אני מחויב להבדל בין ישליהן, נגיד. נכון? ואז אתה אומר, מי אמר שיש הבדל בין ישליהן? ואז אתה יוצא מהמשחק, ואז אתה הופך להיות אלוהים האמיתי וגמר את המשחק. למה אלוהים מחויב? משהו מעין זה. למה אלוהים מחויב להבדל בין ישליהן? גם אם היית בטוחה שאת מזיזה את השמש, עדיין היית בחיסרון. זאת אומרת, אבל למה אני רוצה להזיז את השמש? עדיין למה יש פה שמש ולא משהו אחר? למה אני פה ולא שם? כל מיני כאלה. עכשיו בוא נלך על הכיוון ההפוך. נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה להזיז את השמש. בוא נלך מהכיוון ההפוך. בוא נלך מאותו סיפור, אבל מהכיוון ההפוך. זאת אומרת, אני רוצה להזיז את השמש. עכשיו תסתכלו. את נגיד רוצה להזיז את השמש. אומר לך, אוקיי, אז תזיז את השמש. זאת אומרת, אני לא יכולה. אני אומר לך, אז אומר לך, אוקיי, אולי את לא רוצה להזיז את השמש. בוא ניתן דוגמה, מי נעשה את זה איתו? אתה רוצה? אתה יכול להזיז את השמש, אתה חושב שאתה יכול להזיז את השמש, אתה עצמך, לא אלוהים, לא שתהיה אלוהים, ותגלה שאתה בחלום, וזה עזוב אותי מקשקושים, אלא אתה עצמך. אתה יכול להזיז את השמש? לא. אוקיי, איך אתה יודע שלא? מזירה לי קשה. איך, בוא נבדוק, איך בודקים? איך בודקים? אתה יכול להזיז את השמש או לא? אני יכול לנסות. איך מנסים? לא יודע, אני אנסה להגיע אליה. אני אנסה להגיע אליה, ואני רואה שאני לא מגיע. לא, לא צריך להגיע, מרחוק. מה, אתה חייב להגיע אליה? אתה לא יכול להגיע אליה? אני אנסה לחשוב הכי חזק שאני יכול. מה, תחשוב? זוזי.
יפה, יפה, יפה. זה פשוט תעמוד מול השמש, תגיד, אני עכשיו רוצה שלא תהיה פה שמש. נכון? אוקיי, ואז אני אגיד לך, ואז מה יקרה? ותשאר. אז מה, כאילו, זה מה שקורה במוח, שאתה אומר, אוקיי, בוא נראה, בוא נגיד לשמש שלא יהיה שמש. בוא נראה, יפסיק השמש. אה, ממשיך. עכשיו, אוקיי, ואז אני אגיד לך, אולי אתה לא רוצה באמת שהשמש תכבה. אולי אתה רוצה שהיא תישאר, ואתה רק כאילו רוצה להגיד שאתה רוצה שהיא תזוז. שהיא תכבה, נגיד. תוכיח לי שאתה לא שולט בשמש. לא, רגע, תבדקו את זה. אתה עומד מול השמש, אתה אומר לשמש, נגיד, בוא נגיד מול בניין, אתה אומר לבניין זוז, בסדר? זוז, הבניין לא זז. איך אתה יודע, אתה אומר, הנה, אמרתי לו לזוז, אני רוצה, מה שאני רוצה שזוז הוא לא זז. איך אתה יודע שאתה ממש ממש רוצה שהוא זוז הוא בכל זאת לא זז? אולי אתה מאוד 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 רוצה שהוא יישאר שם, אבל אתה גם רוצה לחשוב שאתה לא רוצה שהוא יישאר שם. אז אתה אומר לעצמך, כאילו, תשאר פה, אני אגיד לך, לא, תשאר פה, גם אני אגיד לך, תפסיק, תמשיך. משהו כזה, אומר לו, תזוז, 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 בתוך תוכל, תוכל, תשאר, תשאר, תשאר. איך אפשר לדעת מה האמת? אתה יכול להוכיח שאתה באמת רוצה שהשמש תזוז ושהבניין תזוז? אתה באמת יכול להוכיח את זה? אתה לא לפי מה שהולך לי בראש. בוא נבדוק. אתה יכול לקחת רצון אחד שאתה ממש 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 רוצה, ואתה אומר, זה אין לי בחירה למרות שאני ממש ממש רוצה. כדי להוכיח שאין לך בחירה, כדי להוכיח שאתה לא שולט במשהו, אתה צריך להוכיח שאתה באמת רוצה לשנות אותו, ובכל זאת הוא לא משתנה, נכון? נכון? תוכיח לי, תראה לי דוגמה לדבר אחד בעולם שאתה באמת רוצה לשנות אותו והוא לא משתנה אחד. נגיד להזיז בניין. אתה מה אתה שאלתי? אתה רוצה ממש. אתה באמת בלב שלם רוצה להזיז את הבניין. עוד פעם, כדי להוכיח שאין לך בחירה, אתה גם צריך לעשות את זה מהכיוון הפוך, כדי להוכיח שאין לך בחירה, אתה צריך להוכיח שיש משהו שאתה באמת לא רוצה אותו ואף על פי כן הוא ככה. שימו לב שיש פה עכשיו שתי פרצות, תוכיח לי שאתה באמת לא רוצה את זה ותוכיח לי שזה באמת ככה. לא בטוח ב-100% שאתה רוצה להזיז את השמש ולא בטוח ב-100% שיש פה שמש. תגיד לו מאושר, אתה באמת רוצה. אתה אומר, זה שאתה אומר אנחנו יודעים. אתה באמת באמת רוצה את מאושר? קודם כל, האם באמת אתה רוצה את מאושר והאם באמת אתה לא מאושר? אז בוא נבדוק, אתה באמת באמת נגיד רוצה את מאושר? למה אתה רוצה את מאושר? זה חוויה כאילו הכי טובה שאני מכיר. אז אתה לא כל כך רוצה את המאושר, אתה רוצה משהו אחר בכלל. למה זה החוויה הכי טובה שאתה מכיר? זה מה שאתה מכיר, אבל זה מה שאתה רוצה. זה הרצון הפנימי שלך, זה להיות מאושר, זה מה שאתה רוצה, פשוט זה החוויה שאתה מכיר, אתה אומר, טוב, זה מה שאני מכיר, אז יאללה, תביא אושר. אתה נכנס למסעדה, שואל לך, מה אתה רוצה? אני אומר, תביא לי את המנה הזאת בכלל, למה דווקא את המנה הזאת? אומר, זה מה שאני מכיר. אבל זה לא בגלל שאתה רצית, זה בגלל זה מה שאתה מכיר. למה אתה רוצה? אז אמרת, זה מה הכי טוב שאני מכיר, ולמה אתה רוצה? אז שאלתי מה אתה רוצה, מה אכפת לך מהאושר? מה זה לך אם אתה מאושר או לא? אנחנו מחפשים עכשיו דוגמה, אמרנו כזה דבר. לא, אני מבין מה הרעיון, אבל לא מבין מה... מה הבנת, מה הרעיון? אתה רוצה לראות שאני לא באמת ב-100% רוצה את זה. ושאף על פי כן גם תוכיח לי שבאמת קורה הפוך. יפה. ושזה לא שאתה רק סתם מדמיין שקורה הפוך. אתה יודע, יכול להיות שאתה מאוד רוצה, וזה קורה. לא, זה שלא קורה רק הפוך, אני מסכים. לא תמיד רק מאושר או רק לא מאושר, זה נכון. לא, אפילו טיפה לא מאושר. תוכיח שאתה אפילו טיפה לא מאושר. אפילו את זה אתה לא יכול להוכיח. אבל בוא נדבר על הרצון. בוא נגיד, אתה אומר, אני באמת באמת רוצה את מאושר. הנה, אלא מה אתה רוצה את מאושר? זה באמת מה שאתה רוצה את מאושר. אז מה אני כאן רוצה? דרך אגב, אם באמת היית רוצה להיות מאושר, ברמה שאתה לא מוכן לוותר על זה, אז רוב הסיכויים שכבר לא היית קיים. כי מרוב סבל או צער, היית נעלם, מעלים את עצמך, לא יודע, משהו כזה. אם אתה פה, למרות שאתה מאוד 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 רוצה להיות מאושר, כנראה שאתה לא מאוד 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 רוצה להיות מאושר. אם מישהו אומר, אני לא מוכן להיות בכלב בשום מחיר. שום מחיר לא מוכן להיות בכלב. אוקיי? זה ברמה של אם אני אהיה בכלב, אני לא רוצה להיות קיים. הוא לא יהיה בכלב. זה מה שהוא ייכנס לכלא, הוא יערוג את עצמו משהו וזהו. כאילו אין, הוא יפסיק לנשום, והוא יותר ירצה לא לנשום מאשר להיות בכלא, והוא ימות. זהו. אז אם אתה עדיין בכלא, אז אתה כנראה שאתה גם איכשהו רוצה להיות פה. עכשיו,
עכשיו, אני אומר לכם, שאם בן אדם יגיע למצב שהוא באמת בלב שלא ירצה שלא יהיה שמש, לא יהיה שמש. טכנית, אתה אף פעם לא באמת רוצה בלב שלם משהו. ככה שאתה גם לא באמת יכול להגיד, אני לא שולט. אתה באמת לא שולט. כשתרצה משהו, באמת זה יקרה. אם תבדוק את עצמך, אתה אומר, למה שאני ארצה להזיז את השמש? איזה סיבה יכולה להיות? אתה מי רוצה לתת דוגמה? אתה רוצה שנמשיך לך עם האושר? אתה נגיד רוצה את מאושר? אתה אומר שאתה רוצה את מאושר ואתה לא מאושר נגיד? נגיד. למה אתה רוצה את מאושר? אם אני כבר קיים, אז להיות קיים וליהנות. וואלה, תשובה מדהימה. למה אתה רוצה את זה, אבל? אתה רוצה את זה, או שאמרו לך, טוב, תראה, אם אתה כבר קיים, אז יאללה, אם אתה כבר פה, לך תעשה איזה משימה. תשמע, אם יש רצונות, נכון? אז זה הרצון כאילו שלוקח את הכל. למה אתה רוצה את זה, לבנתי? מה זה אתה? אתה רוצה להיות מאושר? כן. מה האינטרס שלך בסיפור? למה אתה רוצה להיות מאושר? לא יודע. אה? אני לא יודע. אז יכול להיות שאתה סתם מבלף אותנו. זה כמו שמישהו אומר לך, אתה נאשם בככה וככה. אז הוא אומר לו, אבל למה? מי? מה הוכחה? הוא אומר לך, לא יודע. וואה, זה נוכחה, אז אתה יכול להיות שאתה סתם מבלף, שאני לא אשם בכלום, נכון? הוא אומר לך, לא, לא, אתה אשם. הוא אומר, טוב, אז תביא את ההוכחות. אין הוכחה, לא יודע. אז זה נוכחה. אתה אומר שאתה רוצה להיות מאושר, תביא את ההוכחה. מה ההוכחה? למה שתרצה להיות מאושר? איזה סיבה הגיונית יכולה לרצות שתהיה להיות... איזה סיבה הגיונית יכולה להיות לכך שתרצה להיות מאושר? למה לא מאושר? למה שתרצה להיות מאושר? אה, זה כאילו אתה אומר מישהו עומד לך לך תבצע משימה. טוב, למה שהוא אומר לך למה שתבצע את המשימה? אתה אומר, למה לא שתבצע את המשימה? למה שתבצע את המשימה? ואיזה סיבה? איך שאתה מחכה בתור בסופר, אתה עכשיו מתחיל לסדר סביבך את המדפים? וחיית כבר פה, לך תעשה משהו. מה, סתם אתה קיים? תחשוב בהיגיון, למה שאתה תרצה להיות מאושר? או שאולי פשוט אמרו לך, תקשיב, לך תהיה מאושר ואל תחזור לפה עד שאתה לא מאושר. עכשיו אתה הלכת לחפש ולא חזרת. לא, ההסבר היחידי שאני יכול לתת לך זה ש... לי? ולך? יש הסבר יותר טוב? לא. אז לא לי, הסבר. כן. שבא את זה? ש... שאלה עוד משהו, אני נמצא כאילו בסוג של מערכת, שהמוח שלי הוא מתוכנת בצורה מסוימת. אז ומה אתה? לך זה משנה? אתה אישית. אכפת לכם את המושע או לא? אבל מה זה אתה אישית? זה לא יודע שאני לא מבין, מה זה אתה אישית? המוח שלי, ואתה... זה אתה רוצה להיות מאושר, או המוח שלך רוצה להיות מאושר? אני זה המוח שלי, זה אותו דבר. זה המוח שלי, תגיד אני. לא, אני אמרת אני. לא, אמרת המוח שלי. נכון, זה אותו דבר. אז למה אתה קורא מדבר על זה כאילו זה מישהו אחר? תתחיל לדבר על עצמך. אמרתי אני. אז תגיד, אז אני מתוכנת? אמרתי. אז תמיד מה לך, תתקן. מה? לא, תתקן, תתקן, נו. אז שאמרתי, לא, אז תגיד, אני מתוכנת. מי תכנת? לא יודע. זה אני כבר לא יודע. אז המתכנת הוא לא אתה? אני לא יודע. יכול להיות שאני. אתה המתכנת גם כן? יכול להיות שגם אני, יכול להיות. אוקיי, אז למה תכנתת שתרצה להיות מאושר? לא יודע. אז אתה לא יודע. אז אתה סתם אומר שאתה... נו, אז לא אמרנו בזה כלום. אני תכנתתי שאני רוצה להיות מאושר, ואני לא יודע למה תכנתתי את זה. אז יכול להיות שאתה גם למה אתה רוצה להיות מאושר. יכול להיות שזה סתם כזה. שוב, זה לא אני. מי שתכנת זה לא אני שאני מדבר עליו עכשיו. אה, זה מישהו אחר תכנת שתרצה להיות מאושר. אז אתה ואתה עצמך, אם זה תלוי בך, יש לך בזה אינטרס? אם זה תלוי בי עצמי, אז הייתי תחת המוח שלי להיות מאושר כל הזמן. באמת? למה לך? זה במגבלות של העולם הזה, זה... אבל לא עדיף שאם היה תלוי בך, היית מתחת שלא אכפת לך אם אתה מאושר או לא, או שבכלל לא תחפש את האושר ולכתחילה. אותו דבר, גם אם אני לא אכפת לי, אז אני אהיה מאושר. יפה, ואתה בכל זאת רוצה להיות מאושר, נכון? או שלא אכפת לי, לא? אתה רוצה להיות מאושר? כן. למה אתה רוצה להיות מאושר? תסביר לי עוד פעם. אמרתי לך, כי אני מסתכל על זה במגבלות של העולם הזה, במגבלות של המוח שלי, איך שאנחנו בני האדם, המוח שלנו עובד. אה, בני האדם, זה איזה סימן. אני, המוח שלי, בני האדם. כל פעם אנחנו עוברים אחד החוצה. בסדר, זה לא רלוונטי. זה רלוונטי. בסדר, אוקיי. לא, דבר על עצמך, לא יודע בני האדם. אז אני, המוח שלי בתוכנת בצורה מסוימת, אני רוצה שהמוח שלי... מי תכנת אותו? מי מתכנת אותו? מי שולט בתכנות? לא אני, לא אני שחודר בעכשיו. מי כן שולט בו? מי שולט בו?
מי שולט בתכונות? זה שאתה המוח אומר, לך תהיה מאושר. מי שולט בו? זה אתה? לא, לא אני שפה, לא. יפה. זאת אומרת, לא אתה מחליט אם תרצה להיות מאושר או לא. זאת אומרת, שמה האינטרס שלך בסיפור? זאת אומרת, שאם זה היה תלוי בך. זאת אומרת, אתה בסך הכל מוצא את הפקודות של המוח. נכון. יפה. ואתה עצמך, כאילו, אם הייתי מבודד אותך רגע אחד בפקודות של המוח, אז אתה בתוך תוכך, אכפת לך אם אתה מאושר או לא? אם המוח לא אומר לך, לך תהיה מאושר. זה מה שאמרתי. זה מה שאני אמרתי. אמרתי, אם אני הייתי יכול להגיע למתכנת עצמו, אז הייתי עושה משהו אחר, או אם הייתי... זה בדיוק מה שאמרתי. זה מראה שאתה בתוך תוכך גם לא באמת רוצה להיות מאושר. זה כמו להגיד, אתה יודע למה אתה לא מצליח, זה כמו להגיד, מה הבנת? בסדר, אני עכשיו אגיד אותו, אוקיי, בסדר. מה הבנת? אני אומר ש... רגע, מה הבנת? שבסופו של דבר, בהנחה שיש מתכנת, שתכנת את כל הסיפור, אז אני הייתי רוצה לעשות מה שבא לי, כאילו. אז מה הבנת? מה זה אומר? שהרצון להיות מאושר? נכון, שהרצון להיות מאושר הוא לא באמת באמת שלי, נכון? וזה הסיבה שאתה גם לא מצליח לבצע את המשימה. זה כמו להגיד, אתה יודע למה אתה לא מצליח לבצע את המשימה? כי אתה לא באמת רוצה, אתה עושה את זה רק בשביל לצאת ידי חובה. נגיד שמישהו, אומרים לו, תעשה משהו, ואז הוא לא באמת רוצה. אתה רוצה לצאת ידי חובה. נכון? בכל תחום. אז אומרים לו, אתה יודע למה אתה לא מצליח? כי אתה לא באמת רוצה. אתה עושה את זה רק מישהו אחר ביקש. זהו. אתה יודע למה אתה לא מצליח להיות מאושר? כי אתה לא באמת רוצה את זה. בגלל שהמוח שלך מאחל ללכת מאושר, אבל אתה מאכפת לך אם אתה מאושר או לא. אתה אומר, אז איך אני יוצא מהלופ הזה? אז אם אתה תבין שאתה גם לא באמת רוצה את זה, בזה בעצם יצאת מהלופ הזה. עצם זה שתבין שאתה גם לא באמת רוצה להיות מאושר, וזה בכלל למלא פקודה של המוח, וזה בעצמו פתח את הבעיה שאתה לא מאושר. אתה הבנת? כן, אבל זה סוג של... מה הבנת? אני יודע שזה סוג של זה, אבל מה הבנת? זה הסרת אחריות קצת. זה בהנחה שאתה אומר... הבנתי, הבנתי. אתה נגיד חייב כסף למישהו. לא חייב כסף. מישהו אומר לך שאתה חייב לו כסף. הוא אומר לו, אני לא חייב לך כסף. הוא אומר לך, אתה מסיר אחריות. הוא אומר, לא, אני לא מסיר אחריות, אתה לוקח אחריות שלא שלך. אז מה רבה להסיר אחריות? אם אתה באמת לא אחראי, אז מה הבעיה? מאשימים אותך בפשע שלא ביצעת. אתה אומר, לא ביצעתי את הפשע. הוא אומר לך, אל תתחיל להסיר אחריות. קח אחריות. הוא אומר, אני אקח אחריות, אבל זה לא אני. אמת או לא אמת? נגידו לדוגמה, נגיד עכשיו אחראי לבצע משימות שמישהו אמר לבצע עוד. בוקר אחר. כן. שאמרה לו. לא יודע מה אמרה לו. זה נכון, נגלה שהמוח שמתכנן הכל זה אישה. טוב, עכשיו תסביר לי אתה, מה אתה מבין? מה אתה מבין? ש... בהנחה שאני רוצה לחוות שאני שולט בהכל, אז צריך להיכנס, צריך להבין באמת מה אני רוצה ומה אני לא רוצה. סגרו שם את הדלת. סגרו. אוקיי. וכדי לחוות שאני באמת רוצה משהו... תחזור המשפט אחד אחורה. אני אומר, כדי לחוות שאני שולט בהכל, אז אני צריך... לא, אל תלך לשם. אני ניסיתי להראות לך... לא, אנחנו התחלנו מכיוון הפוך. היו פה כמה כיוונים. אני רציתי להגיד כך, כדי להגיד שאתה לא שולט במשהו, אתה צריך להוכיח שאתה רוצה את ההפך. שאתה באמת רוצה את ההפך. ושבאמת קורה נהפוך ממה שאתה רוצה. כדי להוכיח שאין לך בחירה, אתה צריך להוכיח שאתה לא רוצה משהו, באמת, ושהוא עדיין קורה הפוך. אז אמרתי, בוא תתחיל בלהוכיח לי שאתה באמת רוצה משהו. אז זהו, אז אי אפשר להוכיח על זה. למה אי אפשר? למה אתה אומר אי אפשר? להוכיח מה, שאני רוצה משהו? כן. תגיד, אני לא יודע איך. אז אוקיי, זה פשוט כמובן, אני לא יודע. אוקיי, בסדר, מבלתי. אולי יש אפשרות. אולי, אני לא יודע איך. באמת. טוב, עכשיו אתה רוצה את מאושר, בשוחת אחת אתה רוצה את מאושר? כן. למה? כי מישהו קבע לי את זה. אני שאלתי, מה אתה רוצה? תענה, אתה רוצה? אני אצלי, אני לא יודע מה אני רוצה. תעשה לי טובה, תענה מה ששאלתי. אתה רוצה את מאושר? אני לא יודע מה אני רוצה. לא. הבנתי שאתה לא יודע מה אתה רוצה, אבל מאושר אתה רוצה להיות? סליחה. יכול להיות שאתה רוצה את מאושר? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. למה שאתה רוצה להיות מאושר? מה זה סיבה? רק עבד עושה דברים בלי סיבה. מלך עושה עם סיבה. אומר, אני לא עושה עד שלי, זה סיבה. עבד אומרים לעזוב, עזוב, אה, תעשה, תעשה, עזוב, לא צריך את הסיבה, אלא לך תעשה, בלי סיבות. מלך אומר, מה זה בלי סיבות? אני חייב להבין את הסיבה, חייב לראות שאני מסכים איתה, אני חייב לראות שאני מסכים עם הסיבה, ואז אני אעשה. בלי, אם אני לא מבין את הסיבה, אני לא עושה.
עבד יעשה דברים בלי סיבה, שהוא לא מבין את הסיבה. מלך עושה רק עם סיבה. נכון או לא? מי עושה דברים בלי סיבה? העבד אומרים לו, לך תעשה, אומר, מה הסיבה? אומרים לו, אסור לך לשאול מה הסיבה, אתה עושה בלי סיבה. מה הסיבה? ככה, אתה לא יודע, תעשה בלי להבין, בלי סיבה. המלך אין דבר, מה זה בלי סיבה? אני רוצה להבין מה הסיבה, אני רוצה מה ההיגיון שלה, רוצה להסכים איתה, רוצה להזדהות איתה. יפה, עכשיו אז תסביר לי, מה הסיבה שאתה תרצה להיות מאושר? בסופו של דבר, כל אדם שמתחיל לעשות משהו, הוא יכול שאני רוצה? ואם לא תגיד, ואם תגיד את זה למישהו אחר, זה כן לתפוס את התשובה הזאת? כן, אני מדבר איתך עכשיו. לא, אבל אמרת, כל רצון שאני אגיד לך. כן. כל רצון שאני אגיד, לא יודע, צריך להוסיף לך. כן, אני מדבר איתך. אני יודע, אבל לא יודע, צריך להוסיף את זה. למה מוסיפת לך, באמת? למה אני מוסיף לך? כן. כי אני מדבר איתך. אתה יכול להגיד לך בחדר הזה, עכשיו. נכון, אני יכול להגיד... בשעה הזאת והזאת. אז למה הוספת את לך ולא הוספת את זה? כן, אבל מה זה משנה אם זה בחדר הזה או לא? גם זה בחדר אחר זה אותו דבר, נכון? זה לא רלוונטי, זה בחדר. למה ולא מדוע? אני אסביר לך. למה ומדוע זה אותה משמעות. אבל להוסיף לך זה תוספת למשמעות. אז אוקיי, וגם למה ומדוע, אז בעיני זה לא אותה משמעות. אוקיי, אז אם תגיד לי מה... שנייה, בסדר. תגיד לי מה המשמעות של למה. תגיד לי מה המשמעות של מדוע, ואני אבחר בפעם הבאה יותר נכון אם להגיד לך למה או מדוע. אוקיי, אז נגיד למה ומדוע, למשל, יש יכולת לבוא את המשמעות, אבל מדוע נשמע יותר נגיד סופיסטיקה. עבורי כשאני אמרתי למה ומדוע, מבחינתי זאת המשמעות, אבל כשאתה אמרת אני אגיד או אגיד לך... אני אומר עבורי, להגיד לך, מבחינתי לא תקמד לסיפור את המשמעות מסוימת. סתם אמרת את המילה הזאת? כן. אוקיי, אז יהיה נכון, אז כאילו סתם אתה אומר מילים. לא, אז גם אתה סתם אומר למה או מדוע? לא. השימוש במילה למה הוא אקראי ולא סיבתי. בוא נגיד, למה? יכולתי להגיד מדוע? אבל יש סיבה למה אמרתי למה ולא מדוע. השימושים מילה לך גם מהסיבתי. אבל אתה הוספת עוד מילה. איזה? אתה הוספת מילה. אתה לא אמרת, זה לא שהיית צריך לוותר העון, ואמרת, טוב, בוא נשתמש במילה הכי נפוצה. למה באמת אמרתי למה ולא מדוע? מה באמת הסיבה? אז הנה, למה שאמרת מילה נפוצה ולא מילה הכי נפוצה? כל דבר אתה יכול להגיד, כל מילה שאתה... כי זה מילה מיותרת. כן, אבל כל מילה שאתה תגיד עכשיו, אתה יכול להתחיל לנתח רגע, אמרת ככה... זה בדיוק מה שאנחנו עושים פה. נכון, סבבה. אני רק אומר שכשאמרתי לך, אז אני אומר, בגלל שאני מדבר איתך. כמו שעכשיו אמרתי איתך ולא איתך. אבל יכולת להגיד לך עכשיו פה. נכון, ובחרתי להגיד לך, כי זה חלק מהמשפט. אני אומר, אני מדבר איתך, נכון? לא איזה משמעות נסתרת... אז בוא אני אגיד לך משהו, זה לא מדויק. אני אגיד לך משהו. אם נגיד היית אומר, אני אגיד לך משהו. אם היית חושב על משהו שהוא יותר מחויב. למה אתה לך? כי זה רק לך. אה, אבל זה ברור. זה חלק מהשיחה, כמו שאני אמרתי לך. לא, לא. אה, למה? אז אני אסביר לך עכשיו. אז אני אסביר לך עכשיו, אני אסביר לך. אני אסביר לך. כשאתה חושב משהו שהוא מחויב... אני אסביר לך פעמיים. למה אמרת פעמיים? אני עכשיו אסביר למה. כי אתה לא הבנת פעם ראשונה, אני אומר פעם שנייה. עכשיו בוא נבין למה. תקשיב, זה לא יעזור לך. לך, לך, לא יעזור. אם אתה תעשה וידאו... למה נגיד לקחת את הוידאו, לתמלל ולהסביר לך מילה מילה למה אמרתי, מילה, כל מילה למה הוספת את המילה. אז תסביר, למה אמרת לך? אז אמרתי, בגלל שאני מדבר איתך. אבל היא מילה מיותרת, מה המשמע היא הוסיפה על המשפט? אני רציתי להדגיש את זה שאני מדבר איתך. אתה אוהב להתאמץ סתם? אתה מרגיש שאתה מתאמץ? אתה אוהב להתאמץ סתם? להתאמץ? כן, להתאמץ. לפעמים לא. סתם להתאמץ? כן, לפעמים כן. למה שאתה רוצה להתאמץ? באמת, אתה מוכן? זה לא סתם, זה בשביל האתגר. לפעמים כן, לפעמים לא. אוקיי. אם אתה תבדוק, תראה שאתה לא באמת מתוכנת להתאמץ סתם, סתם לעשות לעצמך רע. מה שאני בא להגיד, להגיד את המילה לך, זה מיותר, זה תוספת מאמץ, המוח צריך לעבוד את מילה. איך אתה יודע למה אני התכוונתי להגיד לך, או אם התכוונתי או לא התכוונתי לזה? הרי המילה לך... אני יודע, אני אגיד לך איך אני יודע. איך? אני אגיד לך. אתה יכול להוכיח בוודאות שלמה התכוונתי להגיד את המילה לך? לא. בבקשה. אבל אני יודע שהיה באיזה סיבה, כי אני אף פעם אתה לא עושה דברים בלי סיבה. השאלה מה הסיבה שלה לך? אבל אמרתי לך מה הסיבה. מה הסיבה? אתה מתעקש להגיד לי למה אני אמרתי לך? לא, אני שואל אם זאת הייתה הסיבה, אז למה לא להגיד בחדר הזה? אה, בסדר, אני יכול להגיד לך גם מיליון מילים אחרות למה לא אמרתי, בסדר, אבל אמרתי למה אמרתי את המילה לך? אמרתי, הסברתי לך. למה אמרת את המילה לך? כי רציתי להגיד לך שאני מדבר איתך. אני יודע שאתה מדבר איתך. כמו שאתה אמרת לי מקודם, כי אני מדבר איתך, ששאלת לך למה אתה אמרת לך? לא. אמרת כי אני מדבר איתך. זה לא כי אני מדבר איתך, זה כי זה רלוונטי רק אליך. אני אמרתי לך כי זה רלוונטי אליך. טוב, עכשיו אתה אומר את זה, אני קודם יכול לשחרר את משהו אחר. אין הדבר סוף. אין הדבר סוף. יכול להיות כל מילה ולהפוך אותה ממיון כיוונים. יש סוף, זה לא האמת. בסופו של דבר, אתה רוצה להגיד שכאילו התכוונתי להוסיף פה איזה משהו, ואני אומר לך שלא. אתה יכול להגיד אלף סיבות למה אפשר להגיד את המילה לך.
ואני מסכים, יכול להיות שבן אדם אחד ישתמש במילה לך במובן מסוים ובן אחר. אני יודע למה אמרתי את המילה לך, כי תקל לי משמעות מסוימת, רציתי להגיד שאני מדבר איתך. זה הכל. זה, לא, אני לא אבטר לו. אני אבטר לך באופן יחסי. אתה זוכר את המשפט אבל שהוא אמרת לך? כן. מה היה המשפט? אתה זוכר את המשפט? אני שכחתי, בגלל זה אני... אני זוכר את המשפט. זה היה משמעותי, אני זוכר. המשפט היה כל תשובה וכל, לא יודע כל תשובה, כל סיבה שאני לא אתן לך, או כל רצון שאני לא אתן לך. למה אני רוצה את מאושר, אז ככה וככה. אמרתי כל אותו שאני אגיד לך. לך, נכון, נכון. זה בגלל שאני מדבר איתך. לכן אמרתי, שאני לא אגיד לה. אז אני רוצה להגיד לך משהו, אז אני רוצה להגיד לך משהו. יש, אם המשפט הזה היה... למה אתה חייב לתת צודק? אני כאילו, באמת, אין לי בעיה, כאילו, אני חושב את הוויכוח, אבל אתה יכול גם להגיד, שמה, בסדר, הבנתי את מה שאמרת, וזהו, כאילו, זה גם אפשרי. אני לא מחפש את האמת. סבבה, אני בא גם דבר שאתה אמרת לך, במילה השגרתית, אני מדבר איתך, תקשיב, לא משנה מה אני אגיד לך, ככה וככה. נכון. ואני אומר לך, הבנתי מה אמרת, הבנתי, הבנתי, נכון זה מה שאמרת? נכון. אני אומר לך, תקשיב, אתה יכול בבקשה לזוז? למה אתה? אתה. אתה אמרת, אתה יכול לזוז, נכון? זה לא אותו דבר, בעיניי זה לא אותו דבר. בעיניי זה לא אותו דבר. מה לא אותו דבר? כי אתה אומר למישהו, אתה יכול בבקשה לזוז? אוקיי, מה האפשרות השנייה שאתה רוצה להגיד? אין אפשרות שנייה. לכן הייתי צריך להגיד לו אתה. בסדר, אבל שם... זה מה שאמרתי, לכן הייתי צריך להגיד לך. נכון, אבל שם הבן אדם רוצה להגיד למישהו, אתה יכול בבקשה לזוז, נכון? בסדר? אז אני אומר, זה בדיוק מה שאני רציתי לעשות, אני רציתי להגיד לך, בגלל כמו אתה. אותו דבר, אותו עניין. טוב, תקשיבו שנייה אחת. הבנתי את התיאוריה, הבנתי את ההסבר שלך, אני תיאוריה, גם אני תיאוריה, גם אתה תיאוריה. בסדר, שנינו תיאוריות, בסדר? אוקיי. לא שאתה תיאוריה ואני צודק, שתינו תיאוריה. אוקיי, יש את התיאוריה שלו, שאומרת שהוא אמר לך, כדרך דיבור, נכון? The speech of text, נכון? זה מה שהוא אמר. אוקיי, זה הטענה שלו, אני טוען אחרת. עכשיו שנייה, על מה הטענה שלי מבוססת? תכף נמשיך עם המשפט שאומרת אותו. הטענה שלי מבוססת על הנחת יסוד שאומרת שבן אדם לא עושה דברים סתם, שבן אדם לא אוהב להתאמץ סתם, שבן אדם אם הוא מבטא מילה, יש סיבה, לכל דבר יש סיבה. אז זה הנחות יסוד שלי. עכשיו, אני, עכשיו, ובנוסף לזה גם על סמך היכרות איתך, כי אתה לא מוכר לי כמערכת אקראית, אתה מוכר לי כמערכת סיבתית. עכשיו, מה שאני יודע, שאם אנחנו ניקח את כל המשפטים שאמרת עד היום, אתה תשים לב ואתה תראה שהמשפטים שאתה חושב שהם יותר מחויבים, אתה לא תגיד אותם לך. לדוגמה, אני אומר, לא משנה מה אני אגיד, עדיין יהיה אפשר לומר שהיית מדבר על זה בצורה אבסטרקטית יותר, כוללנית יותר. יש את אומר מישהו, תקשיב, לא משנה מה אני אגיד לך, למה? שנייה. אגב, לא עושים את זה, נכון, אבל איך מנתחים בן אדם בהווה? לפי מה? אתה יכול להשתמש בעבר, אתה גם לא להשתמש בעבר. אז אני אמור להניח שאתה עכשיו את המערכת הקריאית שאין לה שום קשר לעבר? לא, זה לא אומר, זה לא מוכיח חד משמעית. אמרתי שזה מוכיח חד משמעית? לא, אמרתי שזה מבוסס על הנחות יסוד, לא אמרתי שזה מוכיח חד משמעית, אני לא יכול להוכיח שאתה פה בכלל. זה כמו שאני אמרתי, זה מבוסס על הנחת יסוד. גם אני אמרתי שזה מבוסס על הנחת יסוד, רק אמרתי מהי הנחת היסוד, באופן יחסי לכמה הנחת יסוד מחויבת, ככה זה מחויב. אני בכל מקרה טוען שבן אדם שרוצה לומר טענה שאם הוא חושב שהיא לא תלויה בשומע, אז הוא לא יגיד לך. עכשיו, יכול להיות שהוא יגיד לך מסיבות אחרות, כן? אבל בגדול, נגיד, אם אתה אומר, לא משנה לאיפה אני אלך, אני אצטרך לנשום. אתה לא תגיד למישהו, לא משנה לאיפה אתה תראה שאני הולך, אני אצטרך לנשום. כי זה לא משנה לאיפה אתה תראה שאני הולך, זה לא משנה לאיפה אני הולך. כאילו, מה שאני מנסה לומר... הבנתי. אם היית עושה... מה אתה חושב שאני ניסיתי לומר? אני הבנתי גם לפני, גם על התחלה שאמרת, הבנתי אם אתה מתכוון. מה אתה חושב שאני מתכוון? שיש פה משמעות נוספת, בזה שאתה אומר לך, אתה כאילו מנסה להעביר מסר נוסף, חוץ מה... שמה המסר? אתה לא יכול להגיד את המילה לך. שמה המסר? מה אתה חושב שאני מנסה לומר? שאיזה מסר אולי אפשר לפרש שניסית לומר במילה לך? שכאילו, לא יודע, משהו רלוונטי רק אליך או משהו כזה? אז אני מסביר לך את המסר. אז המסר אומר שכשאתה עושה את הדו-שיח, הדו-שיח צריך להיות אתה מול עצמך, לא אתה מולי. כשאתה אומר לי טענה ואני אומר לך את ההפך, זה קול בתוכך שאומר לך את ההפך. עכשיו, אם היית שואל את השאלה, את עצמך, והיית רואה שלך אין על זה איזו תשובה, אז היית אומר, לא משנה מה אני אגיד, אני אראה שאני לא יכול. והיית אומר, לא משנה מה אני אגיד לך, אתה. אני מסכים. זה מה שאמרתי. סבבה, אני מסכים מה שאתה אומר, אבל אני מספיק מודע לעצמי, שאני יודע שמה שאמרתי לך, אני גם אומר לעצמי. כי השאלות האלה שאני שואל את עצמי. לפני ששאלתי אותך, שאלתי את השאלה הזאת. אתה מבין? וכשאמרתי לך, זה היה בקטע של דו-שיח, שאני מדבר איתך. וכל מה שאני אגיד, לא. אז למה לא לדבר בצורה... לא, גם למה לא? למה לא לדבר אז בצורה יותר כללית? למה לא להגיד, לא משנה איזה טענה אני אגיד, אז אפשר לומר שככה וככה. למה? למה לא להגיד את זה כיותר מחויב? זה מחויב. אז אני אגיד לך למה, כי רציתי לעשות את זה במילה של דו-שיח. אוקיי. אתה אבל מודע להקשר? כן. אוקיי, אתם הבנתם את ההקשר? דיבייטים. מה אתה הבנת? אני הבנתי
אני הבנתי שאתה ניסית, במקרה של המשפט הזה שהוא אמר לך, ניסית להעביר לו שהייתה לו איזושהי כוונה מסוימת, ו... לא משנה מה ניסיתי להעביר לו, מה המסר שרציתי להעביר לו? מה מהות העניין שרציתי שיהיה ברור? המסר, ממה שאני הבנתי, זה כשמנהלים שיח, כשמנהלים שיחה, עדיף להתייחס לעניין ולא להיסחף, להתייחס לעניין בקור. כאילו להתייחס לעניין, ואם זה במצב שאני מדבר עם עצמי, אז מתבטא לעניין של רגשות אולי, והתייחסות לעניין בלבד. בדיוק. אבל כאילו שאתה שואל גם את עצמך, אתה לא צריך להשתמש במילה לך. אני מתאר שכשמדברים על צורה, כל מה שהוא אומר זה יכול להיות נכון, מצד האמת אני יכול להגיד לך, לי, ואין לזה שום משמעות, אמרתי זה מסיבה אחרת לגמרי, בסדר? אמרתי אני חושב, וזה בכלל אני חושב, זה באמת ככה, בסדר? אני אומר אבל בגדול, או אני יכול להגיד לו אני מסכים איתך, אני בכלל לא מסכים איתך, וזה לא משנה מה אמרתי לו, אני בכלל חושב הפוך. אני אומר אבל בגדול, בדרך כלל, כשאתה חושב במוח שלך, אל תחשוב, אוקיי, אם אני אגיד לאליעד, הוא יגיד לי ככה, לא, מה האמת? אם זאת האמת, אז אם אני אגיד אז, זה לא אם אני אגיד לאליעד אז. זה אם זאת האמת, זאת האמת, זה לא קשור מה אני אגיד לאליעד. טוב, אז בוא נמשיך. אם אתה, אמרת, אני שאלתי לך למה אתה רוצה להיות מאושר, נכון? כן. נמשיך משם, למה אתה רוצה להיות מאושר?